הפרה בין ברית מילה עם אמצע מרפא. אז זה כאלה עשה ברית מילה לתרדה, אז אנטי פנחי הערבית, קודם כל פנחי הערבית, היא דספוי עשה בפייסה אל המרפא. ואיזה סיכו, דפוי זה עשה סולמוס פיקה שאיזה כל הפייסה זה מצווה. וזאת הדלת, שאיזה נועץ נביא עד הברית, הביא עד הברית, זה סמרטה. הפייסה אס, נועצה זה מרקולס. אם זאת אסכון, כי זה רק עניין, שעודת מצווה, פרסל מוסיקה, פרסל פרסל מוסיקה, או לא. זאת אומרת, כאילו סבר, זה להלכה, שאין פה רבע סעודם, כסי פן אוטו דיאקון, שדירה סעודת מצווה. את אגואל, הוא לא פרסונה זה זר, זה אי פרמיסו, זה כן פרמיסו, זה אחר מוסיקה, אתה מן פה זה אחר מוסיקה. רק הוא צורם לנו את עשי. הנסה צורף שמענת, כאן זו אי פייסטה, זה ברית מילה או פיליון הבן או אותו פייסטה, לא אתם עוד מוסיקה. פה איזה קנטר ונבוקה, או פה איזה שלבושות, או איזה שירות הכל זה, אבל כל מוסיקה נועה את הקוסטומרי. נועה גם קשה את הסקיטו נון ליבו עשי, אבל הקוסטומרי נועה את עשי. אלא הקוסטומרי איזה קורדה לירושלים, שבדעת השם תיבנה ותיקונה במהרה בימינו, אמן ואמן.